ברמה שפויה. עכשיו לתיעוד מטריד במיוחד. קבצנים וקבצניות, בעיקר באזורי המגזר הערבי, מופעלים למעשה על ידי קבלני עבודה עבריינים. בדרך הם נקלעים לא פעם לקטטות אלימות על שטחי הפעולה. ומה לגבי האכיפה? היא בקושי קיימת ורחוקה מלהגיע למי שמפעילים את אותם אנשים. פורט נסר כתבנו מביא את התמונות. התיעוד המטריד הזה שהגיע אלינו ממחיש את נגזרותיו של העוני באוכלוסיות החלשות בישראל. כאן מדובר בשוהים בלתי חוקיים. מכות בין שתי קבצניות בכניסה לאום אל-פחם, הכל לאור יום ולעיני עשרות עוברים ושבים. הקרב הזה לא ספונטני, הוא מאבק מתמשך על אזור שליטה מצד שתיהן כדי להגדיל הכנסות. המצב הכלכלי ברשות הפלסטינית הוא כל כך קשה עד כדי כך שסך הכל ההכנסה הממוצעת השנתית לתושב בגדה לא מגיעה ל$3,000 בשנה, לעומת $30,000 בישראל. השנה שעברה ראינו כאן בתוכנית חיסכון כיצד קבצנים רבים, ילדים ונשים, מופעלים למעשה על ידי קבלנים עבריינים המספסרים בהם וסוחטים דרכם כספים רבים. ובינתיים לא הרבה השתנה. הקבצניות והילדים האלה הם עדיין מטרד, מסכנים את חייהם ואת חיי הנהגים, וכמובן מנוצלים ללא כל פיקוח או אכיפה. זה מצריך טיפול גם משני הצדדים, כמובן בצד של הרשויות המקומיות והשלטון המקומי וגם השלטון המרכזי צריך לתת פתרון לאנשים הללו. ואיפה האכיפה? גורמים במשטרה אומרים שזאת מתמקדת בעיקר בהיבטי התנועה בכבישים ומניעת סיכון חיי האדם, הן של הקבצנים והן של הנהגים שנקרים בדרכם. עיקר המאמץ מסביב הוא בהחזרתם של שוהים בלתי חוקיים לתחומי השטחים. המשטרה טוענים שעיקר האחריות היא בקרב הרשויות המקומיות ושירותי הרווחה בגלל המניע הכלכלי שמביא את אותם אנשים לצמתים. לרשויות המקומיות במצב הקיים אין את היכולת, הכלים או התקציבים בכדי לטפל בתופעה הזאת, והילדים האלה ימשיכו לסכן את חייהם. להגיע לקבלנים שמפעילים רבים מהקבצנים האלה זו משימה קשה שיכולה גם להתאפס כחסרת רגישות במקרים מסוימים. חלק מהשוטרים חוששים להציק לקבצנים ולו לשם מראית עין. אבל המחזה הזה ממחיש הכל בחסות המצב הכלכלי והפשיעה המתגברת. עכשיו קפיצה קטנה מזרחה, כשמדברים